לאחר שקבעו תור מראש, הגיעו דוד ואשתו נעמה למרכז החיסונים בבית לוינשטיין, אך להפתעתם בתור חיכו עשרות אנשים צעירים לחיסון. היה שם עשרות אנשים, לא היה שם אף אחד מקופת חולים. רוב האנשים שהיו שם היו חברים נכבדים בני 30, 35 ו-40. היה מעט מאוד אנשים מבוגרים. יצאה איזו פקידה אחת, והיא אמרה, זה המצב, ואם זה לא מתאים, תלכו הביתה ותחזרו מחר. אבל בזה המרדף של השניים אחר החיסון לא הסתיים. ניסיתי להיכנס לאחד הספורט ביד אליהו, אבל לא הסכימו לקבל אותי. נרשמתי לכיכר רבין, קיבלתי תור לאתמול שעה אחת, ובבוקר קיבלתי הודעה שבגלל המריבה שבין יולי אדלשטיין, שכבר קיבל חיסון, לבין פרופסור גמזו, שגם הוא קיבל חיסון, עוצרים את מתן האמפולות לבית חולים איכילוב. יותר ממיליון וחצי ישראלים כבר קיבלו את מנת החיסון הראשונה, אבל נכון לעכשיו בקופות החולים לא קובעים עוד תורים חדשים. עבדנו בקצב חזק של 1,200 מחוסנים ביום, והחל מאתמול בערב נתבקשנו להוריד קצב, כי בעצם אין יותר חיסונים. זאת כאשר ישנם בני 60 ומעלה שנותרו מאחור. היי, ממש לא מאיך. תודה. תגידי, התקשרו אליך כבר מהכללי, דיברו איתך. אין בפתח תקווה. אין חיסונים בכלל? לא. גם אמו של גולן חיכתה בציפייה לתור המיוחל לחיסון. אמא שלי נרשמה לעשות חיסון, קבעה תור חודש לפני. קבעו לתור למעשה לשבוע הבא. אבל כשהגיע סוף סוף היום, הודיעו לה מקופת החולים שלה שלא נותרו עוד חיסונים במלאי. הסתמכתי על זה שבקרוב יהיה לה חיסון והיא לפחות תהיה מוגנת. הייתה הרגשה כזה של אוטוטו זה קורה. והודיעו לה ברגע האחרון, ככה שבוע לפני, שאין מה להגיע גם לה וגם לחברה, אין מה להגיע ולהתחסן. אין מספיק חיסונים. אלפי אזרחים צעירים ובריאים ממשיכים לנהור למרכזי החיסונים, כמו אל המרכז הזה במודיעין אלית. עומדים מולך אנשים שמאוד מאוד מתחננים, לכל אחד יש את הסיפור האישי שלו. אחד סועד אנשים מבוגרים, השני יש לו מחלות רקע, השלישי. אנחנו לא יכולים להיות השופטים שמחליטים מי כן מי לא, ולכן אנחנו עובדים רק לפי הקריטריונים. כאן עולה השאלה, מדוע לחסן צעירים ובריאים, כאשר ישנם אזרחים בני 60 ומטה בקבוצות סיכון שנדחים על ידי הקופות. התקשרתי למכבי, קופת חולים שלי, ולפי הבדיקה בדקו שאני לא זכאי, ואני שואל, אם אני לא זכאי, אז מי כן? במוצאי שבת צפוי מבצע החיסונים בבתי האבות להסתיים, אבל עדיין 40% מבני ה-60 ומעלה טרם התחסנו, גם מרותקי הבית, הצעירים בקבוצות הסיכון ושאר אזרחי ישראל יאלצו לחכות למשלוחי החיסונים הבאים.